מה את חושבת? לא יודעת. לא יודעת, אני חגגתי לו מולדת אפילו שלא היה. קישטתי אותו קורקינט בלבבות כאלה וכדי קרן. זלמדתי לנו ארוחה רומנטית בהפסקת עשר, לאון אמות. הכנתי לנו אלבום פוטושופ, נתונות מכל העולם. אפילו שלחתי מכם תודה, להורים שלו, את זה שהם עשו אותו. ולא יודעת, ומה, והוא עושה לי אנפולו? דפת, למה הוא עוזב אותי? מה את חושבת? אני לא יודעת. אני הכל עשיתי בשבילו. באמת, אני חגגתי לו יום הולדת אפילו שלא היה לו. קישטתי לו את הקורקינט. מחדי קרן ולבבות. אז מתי לנו ארוחה רומנטית, לא נרות, בהפסקה. עשיתי לייקים לכל התמונות שלו, מהיום שהוא פתח את האינסטגרם. לי הוא לא עשה, אבל לא משנה. אני פתחתי פרופיל שקרי, שלחתי מכתב תודה להורים שלו, על זה שהם עשו אותו. והוא מוריד לי עוקב? מה? מה את חושבת? אני לא יכול להתעלם. הוא לא יכול להתעלם. ומה את חושבת? שאני צריכה לגרום לו לדבר איתי בכל מחיר. את צריכה לגרום לו לדבר איתך בכל מחיר. את לגמ וואי, מה הייתי עושה בלדייך? על מה את חושבת? לא יודעת, הוא לא יכול להתעלם ממני. הוא לא יכול להתעלם ממך. על מה את חושבת? שאני חייבת לגרום לו לדבר איתי בכל מחיר. את חייבת לגרום לו לדבר איתך בכל מחיר. על מה עוד את חושבת? את לגמרי צודקת. את חושבת? יו, לילי, מה הייתי עושה בלדייך? אבא מטפלת, עונת הסיוב לצפייה חינם ב-YesVOD Kids, ספריית טיניק.